ניקיונות לפסח. בואו נדבר רגע על ניקיונות לפסח. כשאני הייתי ילדה במוצאי ט"ו בשבט, אמא שלי הייתה יוצאת ממתחת לכיור חמושה בחול. הצעירים פה בטח לא יודעים מה זה חול, אז אני אאלץ להסביר. חול הוא חומר ניקוי דמוי חול שהם מפזרים אותו על משטחים ואז הוא נעלם. אבל לא באמת. וכך את מוצאת את עצמך חוזרת בריצה מבית ספר ישר שירותים, מתיישבת על האסלה וחוטפת ביות דרגה 3 בצורת פרסה על כל התחת. זה חול. ואז אמא שלי גם מכריזה, מתחילים פסח, כל יום חדר אחר היה מוכרז לשטח צבאי סגור. ילד שימצא מכרסם בטיבר, מנשנש בטיבר, יומד, ולאט לאט מצאנו את עצמנו במוצאי פורים, אוכלים בחדר המדרגות, רק אחרי שהיינו מתפשטים, שרופים את הבגדים, מוזמנים להיכנס הביתה, לא חשש קטניות. אלא מה, מאז שבאו הילדים, לא רק שאני לא מנקה לפסח, אני לא מנקה לפסח. תגידו, אני השתגעתי? ניקיון בבית עם ילדים, הרי זו משימה בלתי אפשרית. ראשית, חדר המשחקים. מדובר באזור מוכה אסון. למעשה, זהו המקום היחיד בעולם שיותר מזוהם משוק פירות הים בוואן, בסין. מי אתן דמעות הזויות שמכניסות פלמוביל למדיח, שמנהלנות יצירות של הילדים מקטלגות את הערכות? תגידו, אין לך חיים? אז לנקות? צר לי. אבל אני לא מנקה לפסח ולא מנקה בכלל. ורק אל תציעו לי להגיד לילדים, בואו נעשה פרויקט, ננקה ביחד. לא. מראה דקה אחרי שאני אומרת להם, בואו ננקה ביחד. אחד ממלא את הפרקט במים, השני שבר את הטלוויזיה עם מטאטא, והשלישי בדיוק שותה שלוק אקונומיקה. אז פסח שמח לכולם! שמחה רבה, שמחה